I have a packet in my pocket and a socket in my head plugged into little children dead from war. We saw them lying on the floor with palms up for money, palms up for money for the land of milk and honey. מתרחב, כך שמעתי, ונבראים עוד כוכבים. ואנחנו מקווים שיהיו לנו חיים, מקרה אחד יוצא דופן. מישהו הבטיח לנו שיש מחר, אז אנחנו לא ממהרים לאור. מלוטשים, רעותים ומהירים, אנחנו יודעים לזהות את השאלות שנשאלו עוד קודם.